מכירים את הקטע הזה שיש בחורה, אתה רואה אותה בתמונה לבושה בגד ים, עומדת על חול ים, מאחוריה הים, והכותרת אני בים. מזל, חשבנו שאת בכותל, מפגרת. מכיר את זה שחברות מגזימות, כאילו מחמיאות בהגזמה, יעני? ראיתי איזה תמונה של זה אחת, לא שאני יפה, כן, אבל היא הייתה ממש קונפה, וחברה שלה בלי להתבלבל, כותבת לה, יאו, ממי, את הכי יפה בעולם. עכשיו אני הייתי ככה קרוב, משלוח הודעה פרטית לחברה הזאת ולהגיד לה, מה זה מבחינתך עולם? כי היא אפילו לא הכי יפה בדף, אוקיי? יש פה בצד בנר של בלנדר והוא יותר שווה מחברה שלך. איזה מוגזמות. מכירים את זה שאתה מחפש איזה משהו בפייסבוק? מישהי, נניח שיראל ונטורה, הוא כותב לך אין תוצאות. Did you mean שיראל ונטורה? אתה אומר לו כן, הוא כותב לך אין תוצאות. מה, אתה מסתלבט עליי? מה, אתה הצעת את זה. מה, אתה לא יודע מי יש לך במאגר? מכירים את זה שאתה נכנס לטראבל פור פרי ואתה מקבל נופש ששווה מלאת אלפים בכלום כסף? אתם לא מכירים? בוא'נה, איפה אתם חיים? כנסו עכשיו בטראבל פור פרי ותקבלו נופש במחירים של כלום כסף, כלום, גרושים של גרושים. שווה לך, אנחנו צריכים נופש. מי לא מגיע לו נופש? חייבים עכשיו, טראבל פור פרי, כנסו ותהנו.